בוקר טוב, הסיפור היומי, רב אברום, תרים אותנו. רב ספחיים זוננפלד היה ידוע באהבה, באהבת הבריות, באהבה לכל יהודי ויהודי באשר הוא. חוץ מהמלחמה שהוא לחם כנגד הכלל, על הציוני ועל כל הקנוס שלו, אבל בעניין היחיד אצלו, היה לו אהבת הבריות בצורה שלא תאמן. היה מקרב כל אחד, גם אם הוא היה במצב רוחני מאוד לא טוב. אז שאלו אותו פעם, הקרובים שלו, איך זה יכול להיות? יהודי שעובר עבירות, עבירות חמורות, וככה הרב מקרב. אמר להם, רב ספחיים זוננפלד, הרי אין אדם חוטא אלא מכן יכסה ברוח שטות. אז אותו יוחיד שחטא, הוא חולה, הוא מסכן. האם עלה בדעתנו לשנוא יהודי שחולה, מחלת נפש, מחלת... מרחמים עליו, אז גם עליו אמר רב ספחיים זוננפלד, אנחנו צריכים לרחם עליו ולאהוב אותו, לקרב אותו. מדהים, מדהים. שר כוח, הרמת אותנו. שנזכה תמיד לרחם על כל אחד בישראל. שר כוח. יום נפלא.